נמאס לי מרובלוקס. אז ל-24 שעות הקרובות אני אשנה את הדמות שלי. זה אני, תינוק קטן וחמוד. והיום אני עד גיל 100. אבל אני אעשה את הבחירות הכי גרועות בעולם. תבחר את התינוק שלך. אף אחד מכם לא צהוב, אז אני לא יודע מה יבחר, אני פשוט תבחר בתינוק הזה. הנה אני. מה השם שלך? ניקו. לא וקין. תכתוב את זה באנגלית. הנה, ניקו. זה השם שלי. ועכשיו אני עובר לגיל שנה. המשחק הזה ממש משוגע, ואני הולך לעשות את הבחירות הכי גרועות שאתה יכול לעשות בחיים, בשביל שזה יהיה מעניין. אז ספוד עשו. הנה השנה הראשונה שלי, אני תינוק חמוד. והנה אמא ואבא. רגע, נראה לי עכשיו צריך לבחור את השם של מי אני אגיד. האם אני אגיד ממא או שדדה? אני רוצה להגיד דדה. תראו את אבא שלי, הוא כזה שמח. וואו, איזה... לא! מה אתה עושה? לא, הייתי צריך לבחור באמא. אומייגאד. זה שאל אותי אם אני רוצה לעשות את זה מחדש, אבל לא, כי אני חייב לעשות את הבחירות הכי גרועות בחיים. אז אנחנו נתקדם הלאה. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לגיל שנתיים. זה היה ממש מוזר, אני מקווה שזה לא יקרה עוד בחיים, אבל בסדר. לא, עכשיו אני צריך לעבור כאן ולא להידרס מהצעצועים שלי. זה קצת מסוכן. למה אמא שלי לא עוזרת לי? איזה אמא גרועה. אני יכול להיפצע כאן, אני תינוק בן שנתיים. הנה, עכשיו היא מרימה אותי. טוב, אני מניח שזה היה בסדר. אבל ככל שהשנים עוברים זה נעשה יותר משוגע. עכשיו אני בן 3. מה אני עושה? אני עדיין לא הולך בגיל 3? למדתי ללכת. טוב, מה אני רוצה לשבור? אני אשבור את זה. בוא ניקח את זה. תודה. יאללה, תישבר. לא. נראה לי אבא שלי שבר את הרגל. טוב, זו הייתה בחירה נוראית וזה מעולה עבורנו. אם זו בחירה לא טובה, אז סימן שעשיתי משהו טוב. כי המטרה שלי זה להרוס את החיים של התינוק הזה. שזה אני, אם לא הבנתם. זה אני. טוב, זאת הייתה שנה מאוד מוצלחת ומאוד פרודקטיבית. עכשיו אנחנו עוברים לגיל 5, אבל רגע, מה? אני משתנה? מה? אחי, אני נראה בן 13 עכשיו, וזה ממש לא איך שילד בן 5 נראה. אבל תראו, יש לי עכשיו צד ימין וצד שמאל. אז נראה לי מה שאני אעשה עכשיו נורא ישפיע על החיים שלי. כי אם אני עושה טעות, זה ייקח אותי לצד השני. וברור שנעשה טעויות, זה המטרה היום. טוב, עכשיו אני בבית ספר, יש לו כאן בחורה, בחורה, שלום. האם אני אוכל לבד, או שאני אזמין אותה לאכול איתי? טוב, נראה לי הבחירה הכי גרועה כאן, זה יהיה לאכול לבד, כי אם אני אזמין אותה לאכול איתי, אולי להתחתן בעתיד, או שאני חברים מאוד טובים, אני לא יודע. אז אני אוכל לבד, ואני איש עצוב. זו הבחירה הכי עצובה שאני יכול לעשות. הנה, והיא הולכת לשבת עם כולם, ואני בדד. כן, זו הייתה בחירה לא טובה. נראה לי זה ישפיע על החיים שלי לרעה. למה אני מרוצה מזה? טוב, זה לקח אותי לצד הימין. נראה לי אם הייתי מדבר עם הבחורה ויושב איתה, היינו נעשים חברים טובים, וזה הייתי הולך לצד השמאלי. הגענו לגיל 6. כן, מה יש כאן? מה? אני צריך לנקות את זה? אני ילד בן 6 קטן וחמוד, והיא גורמת לי לנקות שירותים מסריחים ומגעילים שעשו קקי על כולם. אני מקווה מאוד שזה לא קקי מה שאני מנקה, כי אם כן, זה נוראי. למה עשיתם את זה מחוץ לשירותים ולא בפנים לשירותים? טוב, מה שעשיתי בינתיים זה מושלם מספיק, זהו. למה שתיתנו לילד בן 6 לעשות דבר כזה? טוב, עכשיו יש לי בחירה חשובה כאן. זה או שזה ייקח אותי לצד הזה, או שזה ייקח אותי לצד הזה. בואו נראה מה אני אעשה כאן. טוב, אני יושב כאן עם המשפחה, אבל אני הולך לאנשהו, ואני רואה שהם ילדים משחקים. אני די רוצה חברים, אבל זה עולה 3 מטבעות. יש רק מטבע אחד. אני צריך לצפות עכשיו בפרסומת בשביל זה? או לשלם 10 שקל? אומייגאד. יש פה פרסומת יפנית מוזרה, מה זה? מה הולך כאן? עכשיו יש פרסומת של ברול סטארס, ברול סטארס, אומייגאד. שחקתי במשחק הזה פעם אחרונה לפני 2 או שנה נראה לי. אם אתם רוצים פרק 2, תנו לי 1,000,000 לייקים, ותגידו בתגובות שאתם רוצים ברול סטארס, כן. טוב, צפיתי עכשיו במספיק פרסומות, אני הולך לשלם 3 מטבעות, בשביל להצטרף לילדים האלה. סוף סוף יש לי חברים ואני לא בדד. למה אני נכנס למים עם כל הבגדים שלי? טוב, זה נראה לי הייתה בחירה נוראית, אבל בינתיים אנחנו משחקים, בגול כיף וטוב. ושום דבר לא ישתבש, נכון? יש פה קריש! למה יש כאן קריש באגם? נראה לי כולנו נמות. אוקיי, זאת הייתה בחירה נראה לי הכי גרועה שיכולתי לעשות בחיים שלי. אני כאן אשכרה בתוך קריש, וכל הילדים תקועים כאן. אומייגאד, כולנו מפחדים. מה הולך כאן? רגע, הוא רוצה לבנות רפסודה, או שאולי נדגדג אותו? טוב, נראה לי הדבר הכי טיפשי שנוכל לעשות זה לדגדג את הקריש הזה. אז בואו כולנו נדגדג אותו ביחד. כי יש לי נוצה ששמרתי בכיס. אל תשאלו למה יש לי נוצה בכיס, אגב. הוא הולך לגרוק אותנו? לא ציפיתי שזה יעבוד. חשבתי שנמות שם. אוקיי, עכשיו זה מביא אותי לצד השמאלי. מעניין אם עשיתי את בחירה הנכונה. המתנה שלי זה לשלם 10 שקל למשחק. ממש אבל ממש לא. אין סיכוי מביא לך שקל מכספי. טוב, עכשיו אני בן 8, אני חייב לשחק תופסת ולתפוס את כולם. אוקיי, קל. זה די כיף בינתיים. בואי הנה ילדה. בואי. אוקיי, זו לא טכניקה זו טובה מה שאת עושה. את פשוט רצה ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. זה לא עובד ככה. טוב, בואי נתפוס את הילדה האחרונה כאן. ילדה. בואי לפה!
בואי כבר! אני יכול לתפוס אותך אפילו בעיניים עצומות. ייי. טוב, זה ליטרלי כל מה שעשיתי בגיל 8, פשוט שיחקתי תופסת. די עצוב נראה לי. עברנו לגיל 9. מעניין מה אני אעשה בשנה הזאת. מה הדבר הכי גרוע שאני יכול לעשות כאן? רגע, מה? מסתבר שאני גר באמריקה, כי יש לי כאן פמפקין, זה של ליל כל הקדושים. ואם אתם לא יודעים, ליל כל הקדושים זה איזשהו חג אמריקאי שבו אתה פשוט מתחפש, זה כמו פורים, אתה פשוט הולך לבתים, מבקש סוכריות ונותנים לך את זה, כן? זה פשוט פורים של האמריקאים. עכשיו הבחירה שלי זה להיות או בננה, או שלהיות ליצן. נראה לי נהיה בננה. אחי, איש הבננה זה מגניב. מאמין, יש לי כאן חברים חדשים. כל שנה אני פשוט מחליף חדשים, אני לא יודע מה קרה לחברים הישנים שלי. וגם מה קרה לחברים שהכרתי בתוך הכריש, אני לא יודע. טוב, אנחנו מסתובבים, ועכשיו יש לנו שתי אופציות. לבקש סוכריות מבית נחמד של עשירים, או מבית שנראה מפחיד. בוא נלך לבית המפחיד, כי אז אתם זוכרים, המטרה שלי לעשות את הדברים הכי קרובים בחיים. יש כאן מישהו מפחיד, הוא נתן לנו לסוכריות. אוקיי, לא ציפיתי שזה יעבוד. מסתבר שעשיתי בחירה נכונה בטעות. פרסומת יפנית מוזרה! מישהו יכול להסביר לי מה זה הפרסומת המוזרה הזאת, פליז, בתגובות? תודה. טוב, עכשיו אני בן 10, ואני שוחה בבריכה. אבא שלי מלמד אותי לשחות. לא, יש כאן ילדה ששוחה אפילו. אני בן 10 ואני לא יודע לשחות. האם אני אמשיך להתאמן, או שאני פשוט אתחיל לשחות עכשיו? הדבר הכי גרוע לעשות זה לשחות בלי להתאמן. זה מה שאני אעשה, ואני מקווה מאוד שאני לא אטבע. אני אשכרה תובע. איפה המציל? מציל! הצילו! אוקיי, עשיתי את הבחירה הכי גרועה שיכולתי לעשות, כמעט מתתי. מעולה. טוב, עכשיו אני בן 11. מה? אני צריך לשטוף את האוטו של אבא שלי? למה אני צריך לעשות את זה? אני כולה ילד קטן. אומייגאד. טוב, הנה זה נקי, נכון? נו, נקי מספיק. הלאה. אומייגאד, מי עשה גרפיטי על כל האוטו של אבא שלי? יכול להיות שזה אני, כי אני עושה בחירות לא טובות בחיים, אז אני ילד די רע. זה 66. פליז, אל תהיה 67. אוקיי, זה היה 67 לשנייה, אז אל תגיד את זה בתגובות, פליז, תודה. תודה, האוטו שלך נקי. פליז, אל תגיד לי לעשות את זה יותר, אני כולה ילד קטן. די כבר עם הפרסומות האלה. באמת לא כזה אכפת לי מפרסומות יפניות, כי זה די משעשע. אבל אם זה פרסומות של משחקים אחרים, תפסיקו עם זה. כי זה מעצבן. טוב, עכשיו אני בן 12, ומה שאני אעשה כאן יקבע לי את החיים. מה? אנחנו בכנסייה. אני לא מזלזל בדתות אחרות, אבל אני יהודי. למה זה לא בית כנסת? האם אני אתפלל לשלום עולמי, או שאני אגיד שהשם לא קיים חס ושלום? תראו, אני יודע שאני צריך לעשות את הבחירות הכי לא נכונות במשחק הזה, ואני ממש לא רוצה ללחוץ על הכפתור הזה, שאומר שהשם לא קיים, כי ברור שהוא קיים, אז אני אעשה כאן בחירה טובה לשם שינוי. אבל אני ממש סקרן לדעת מה יקרה אם אני אלחץ על הכפתור שאומר שהשם לא קיים. אני לא רוצה לעשות את זה, אני לוחץ על להתפלל לשלום עולמי. אוקיי, התפללנו לשלום עולמי ועכשיו הכל בסדר. אבל אני ממש סקרן לדעת מה יקרה אם אני אעשה את הבחירה הלא נכונה, אז בואו נעשה את זה מחדש. יש פה יוטיובר, הולך לבחור באופציה שהשם לא קיים, אז מעניין מה יקרה, כי אני לא רוצה לעשות את זה. אוקיי, הוא לחץ על זה, מה קורה? אומייגאד, הוא עוד שנייה מת? אוקיי, זה היה מוזר. טוב שלא בחרנו בזה אני מניח, אבל אני עכשיו בן 13, נראה לי זה עכשיו הבר מצווה שלי. וגם השתניתי. תראו, אני עכשיו בוגר. טוב, מה יקרה בגיל 13? הגעתי לבית ספר. נראה לי זה היום הראשון שלי בחטיבה. היי! למה? למה אתה עושה לי את זה? מה אני עשיתי? עכשיו יש לי שתי אופציות, לריב מכות או שלהמשיך ללכת. אני אריב מכות, אני אראה לו מי הבוס. אתה לא יכול להתעסק איתי. מה אתה חושב שאתה עושה שאתה מרביץ לי? אני אתן לך את המכה הכי מושלמת שאני יכול. שלחתי אותו לקומה. עכשיו אף אחד לא יתעסק איתי יותר. מה, הם כועסים עליי? אחי, זה... גדלתי את החברה שלו? אוקיי, נראה לי עשיתי כאן בחירה טובה. אנחנו רציניים כרגע. מה זה הפרסומת הזאת? מה הם מפרסמים אפילו? היפנים זה אמבולר, כרגיל. עוברים הלאה לגיל 14. טוב, מה יקרה בגיל 14? תגיע לחברה שלך, אוקיי, זה לא אמור להיות כזה קשה. שצריך להימנע מכולם. לא, יש פה ילד קרח שרץ. איש קרח, אל תיגע בי. לא, אל תיגע בי. אם אני אגע במישהו, נראה לי אני נכשל. אוקיי, הנה, הגעתי לחברה שלי. מה עכשיו?